I need a gun! Toma espía. I need a weapon. I need a gun! Watch out! Help! Watch out! Watch out! No! Watch out! Watch out! Marked a location. Excellent work. No. I'm out. Need ammo. I'm out. Need ammo. I'm out. Need ammo. Watch out. I'm hit! Help! I'm hit! Help! Not bad. היינו איזה חוליגן. זהו, נגמר פה כנראה. הוא הולך דוך לאנשים השוטר הזה. מעניין תוך כמה זמן המשחק ייגמר, אתה יודע? הרי זה הולך להיגמר מהר. לא, יהיה בוטים שיורידו אחד את השני. מה, נשבע לך? אם אני מקבל צ'יטים בחינם, אני חייב לעשות. לא משתמש של קוסטה, כן, אבל... איזה חולה. מה, למי הוא מחכה? לא, לאמת, כמה פעמים, בסיזון 15 הבאתי קרונקו, המשתמש שלי הקודם, כאילו, לא של קרונקו. וזה הסיזון של הכי הרבה צ'יטרים שהיו אי פעם. כמה צ'יטרים היינו מורידים, את לא מבינה. זה היה במוד של הפרו. נכון, לא היית.
לא היית שהחליפה של הפרו יצאה, אה? איזה קטע. תראו, הוא היה בפרדס לפני רגע, אז אני יודע. כמה אמרת אחוז על האייפון שלך? 79? כמה אחוז על האייפון שלך? לא, 79 אין אחוז במצב סוללה. אבל איזה בוט, הוא רק 26 קילו נסטי יותר. תראי איזה מניאק. עשרה אחוז. מי הולך? אמרתי למי הוא הולך המשהו הזה? בסדר, זה לא שעכשיו עד KD 80. האמת אני גם משחקי סיזן הראשון שלי הייתי KD 3, אבל הייתי לשחק רק עם חברים ממנו, קצת זהו. רגע, שהתחלת לשחק, מה, התחלת לשחק עם שחף ושי? וואלה? וואלה, יפה. וואלה, תשמעי, צריכה לשחק עם סיזן 16, וכבר עשית קונקורד, לא? כמו שעשית קונקורד בסיזן 5 שנה. יו. יו. פסיכי. איזה צ'יט, לא מבינה, תראי איך הוא רץ. תראי גם את הזמן, זה כולה זמן שני. אני מת להבין, בראש שלי. זה חלק להבין. איזה מהר הוא עושה את זה. הוא מוריד מי שבחיים לא. גם כל ירייה שאת שום... וואי! מה? זה טרולים, הוא לא מבין את מה זה? זהו, ניצח, זה חולה.
כן, נכון, זה גם. כן, אבל תראי, הוא סיים את זה תוך פחות מ5 דקות.